מזל שאתם כאן. היינו כל כך קרובים לפריצת דרך בתחום האנרגיה החלופית, כשפתאום הכל יצא משליטה. בואו תכירו עם מה יש לנו כאן עסק. מדובר במש. יש לנו כאן 3 מקרים. אנחנו חייבים לייצב את המשים האלה אל תוך מבנה יציב. מה זה אומר בפועל? שכל מש צריך להתאים למסגרת שסביבו. מה זה מש אתם שואלים? מש הוא רשת של חיבורים המייצרים יחד צורה בעלת פני שטח. לעריכתו לרוב אנחנו קוראים מידול. בריף כללי על כל האמצעים העומדים לרשותנו. עד כה כל מה שערכנו במרחב התלת-מימדי נעשה במצב עריכה Object Mode. הוא זה שנתן לנו להזיז את האובייקטים במרחב. הזזנו אובייקטים אבל לא ערכנו את התכולה שלהם. וכמו שאתם רואים אנחנו צריכים לשנות את הצורה ולא רק להזיז את זה כיחידה. לאובייקטים עם אינפורמציה שדורשת עריכה במרחב התלת-מימדי יש מצבי עריכה שונים. אם נבחר אובייקט מסוג מש ונפתח את תפריט מצבי העריכה, תוכלו לראות שיש לו לא מעט. לעומתו, אובייקט מסוג תאורה מכיל רק מצב עריכה אחד. שינוי של פרמטרים של תאורה נעשה בתפריט ה-Properties, ולכן אין צורך לערוך זאת במצב עריכה מיוחד. הייתי מרחיב עוד בנושא, אבל אנחנו באמת חייבים לגשת למשימה. אתם מוכנים? אנחנו הולכים לערוך את הדאטה של המש. נבחר את המש ונעבור למצב העריכה Edit Mode. כעת אנחנו עורכים את הדאטה של האובייקט. הדאטה, לא האובייקט עצמו. שימו לב שהכלים מצד שמאל והתפריטים למעלה משתנים בהתאם למצב העריכה בו אנחנו נמצאים. זה בדיוק העניין. מצבי העריכה מאפשרים לנו פוקוס על המשימה שלנו עם הכלים הנכונים בהישג יד. בכללי מומלץ למדל במצב Render View Solid, כי הוא מציג את המש בצורה אופטימלית ללא כל מיני קישוטים של התצוגה הסופית. ובנוסף, אם הסצנה כבדה למחשב שלכם והוא מתקשה להריץ אותה, עכשיו התצוגה תהיה כלילה יותר וחלקה יותר. במצב עריכה של מש ישנם 3 מצבי בחירה: Vertex, Edge ו-Face. Vertex הוא נקודה עם מיקום בחלל. Edge הוא קו שמקשר בין 2 ורטקסים או יותר. Face הוא תוצאה של 3 ורטקסים ומעלה שמחוברים זה לזה בעזרת אדג'ים. ה-Face הם פני השטח הנראים, אלו שנראה בתמונה הסופית שנייצא. כל מניפולציה שנעשה למש תהיה קשורה לאחד מה3. הקיצורים במקלדת לעבור בין מצבי הבחירה הם 1 לוורטקס, 2 לאדג' ו3 לפייס. אותם כלי שינוע שאנחנו מכירים עובדים גם כאן. בואו נעבור למצב בחירה של ורטקס ונבחר בכלי ה-Move. בואו נתאים את הוורטקסים למסגרת. נזיז את הוורטקסים שיתאימו למסגרת ותראו שכל ורטקס שיגיע למיקום שלו יזרח בצבע ירוק. מצוין, עם כל הפייסים בצבע ירוק סימן שסיימנו. בראבו. אבל אסור לנו להישאר שעננים. בואו נמשיך לצורה השנייה. חשוב שנבין שאנחנו יכולים לבחור ולערוך רק מה שכלול בתוך האובייקט שאנחנו עורכים כרגע. אנחנו לא יכולים לבחור שום דבר באובייקטים שאנחנו לא עורכים כרגע. נצא ממצב עריכה חזרה ל-Object Mode והפעם עם הקיצור Tab במקלדת. איתו ניתן להיכנס ולצאת ממצבי עריכה במהירות. נבחר את המש השני וניכנס למצב עריכה שוב. אם אנחנו תופסים Edge, אנחנו עושים מניפולציה על 2 ורטקסים יחדיו. ואם אנחנו תופסים Face, אנחנו עושים מניפולציה על כל אותם ורטקסים ואדג'ים שקשורים באותו הפייס. מצוין, אנחנו קרובים מתמיד. נצא ממצב עריכה ונעבור לשלישי. הקיצור Ctrl Tab ייתן לנו פאי מניו של כל מצבי העריכה של האובייקט הבחור. אני אחזור ל-Object Mode. אוי לא, המצב גרוע ממה שחשבתי. יש לנו כאן משים שכבר פיתחו שלוחות. בואו נמחק אינפורמציה. אני אכנס למצב עריכה. אני אתפוס את הפייס העליון. נלך לתפריט Mesh, Delete, או הקיצור X במקלדת.
תראו שהתפריט שואל אותנו מה ספציפית אנחנו מעוניינים למחוק. נגיד שנרצה להיפטר מהפייס הזה. מחיקה של הוורטקסים שקשורים בפייס הזה תשפיע גם על הוורטקסים השכנים. נעשה undo. אם אני אמחק את שני הוורטקסים התחתונים, אני פוגע גם בפייס השני. הרי הם חולקים את אותם הוורטקסים בחיבור ביניהם. נלחץ שוב על X ונבחר את האופציה Face. הפייס נמחק מבלי השפעה על האדג'ים השכנים. יש לנו כאן טבעת של אדג'ים עודפים. הם לא חלק מהמסגרת ואני ארצה להיפטר מהם. נדמה שאם אני אבחר אותם עם כלי ה-Select, כולם ייבחרו. אבל לא כך המצב. אנחנו לא יכולים לתפוס אינפורמציה שאנחנו לא רואים. אם אנחנו רוצים לתפוס את הוורטקסים שמחוץ לטווח הראייה שלנו, אנחנו צריכים להפעיל את מצב ה-X-Ray שכבר למדנו עליו. עכשיו אני יכול לתפוס את האינפורמציה שמבעד. מחיקה לא תעבוד כאן יפה. אנחנו רוצים למוסס את האדג'ים, אבל לשמור על הצורה הכללית. נלחץ על X, והפעם נבחר את המקבץ השני, שנקרא Dissolve, ונבחר Dissolve Edge. Dissolve הוא הפתרון שלנו. לא יאמן, פשוט לא יאמן. עשיתם את זה. ייצבתם את שלושתם. אוי לא. יש לנו כאן עוד 3 שיצאו משליטה, והם מקרים יותר מתוחכמים. אני משאיר לכם את המלאכה. סומכים עליכם, נתראה בשיעור הבא.